אוקיי, אז אני אתחיל. אני אתן מבוא קצר ל-persistent memory, כי זה נושא שהתחיל לעניין אותי בזמן האחרון, ואני חושב שהוא אמור לעניין גם אנשים אחרים. אז השאלה היא מה זה persistent memory ולמה שיהיה לנו אכפת. אז מה זה persistent memory? זה זיכרון שמגיע בפורמט של דים, זאת אומרת, זה מתחבר כמו דירם רגיל למערכת שלנו, והוא יכול לשמש כמיין ממורי מלא, בסדר? יש קצת הבדלים פה ושם, קונפיגורציות, אבל בגדול, קונספטואלית, אפשר לחשוב על זה ככה. אתם מקבלים פוינטר, אתם ניגשים אליו, וזה פשוט כמו לעבוד עם זיכרון רגיל. מה הלייטנסי? שלו כמעט כמו של דירם, פי 2-3 יותר לאט. המספרים המוצהרים הם בערך פי 2-3, תלוי ב-workload, תלוי איך אתה ניגש אליו, קשים עניינים. לא אכנס לוויכוח עם אורית כי היא... הידיים שלה מלוכלכות מעבודה ודברים כאלה, אבל אלה המספרים הרשמיים. כן, עוד שנייה. אוקיי, עוד פיצ'ר של persistent memory זה שהוא persistent, זאת אומרת, הפרוסס יורד ועולה, הזיכרון או ה-state נשאר, המחשב יורד ועולה, ה-state נשאר על הזיכרון הזה, וכשהפרוסס עולה הוא יכול... קונספטואלית להמשיך מאותה נקודה. Persistent memory הוא byte addressable. כלומר, כמעט, כמו ש-main memory הוא לא באמת byte addressable, הוא עובד בגרנולריות של page, של cache lining, בסדר? אז persistent memory הוא אותו דבר. זה שונה מעבודה מול דיסק, למשל, שיחידת העבודה שלכם מול דיסק היא בגודל בעצם של page, של בדרך כלל 4 קילובייט. אתם קוראים בית אחד, כותבים בית אחד, אתם טוענים או כותבים 4 קילובייט, בניגוד ל-persistent memory, שזה קונספטואלית או עקרונית, בסך הכל cache line אחד. חוץ מזה, persistent memory הוא יותר גדול ויותר זול פר גיגה מדירם, והוא הרבה יותר מהיר וגם יותר עמיד מ-SSD. אז... persistent memory זה מדהים, נכון? חוץ מזה שיש כמה אותיות קטנות. ומה האותיות הקטנות האלה אומרות? אז קודם כל, כרגע בשוק יש persistent memory רק של יצרן אחד שזה אינטל, בסדר? וזה לא שאפשר לקחת את הזיכרונות האלה ולשים אותם ולגרום להם לעבוד עם מעבד של AMD או של ARM. בסדר? כרגע עובדים רק עם אינטל. עוד נקודה כואבת persistent memory זה שהוא רק ברמה של הממורי עצמו. הוא לא מכסה את כל הממורי סיסטם. כי הממורי סיסטם כולל גם קשים. בסדר? תחשבו על זה ככה, כל מי שעבד אי פעם בתכנות מקבילי יודע שכשאתם משנים מידע שנמצא ברגיסטר, אז הוא לא גלוי לשאר המערכת. אבל ברגע שהוא הולך לתוך הממורי סיסטם, זאת אומרת לאחד הקשים, אז הקש קוהירנס דואג שהדבר הזה יסונכרן בין כל המעבדים. בעבודה מול persistent memory, מה שמגיע לקש הוא לא persistent, בסדר? ואם רוצים שהוא יהיה persistent, זה אומר שצריך לשפוך אותו לזיכרון הראשי, וזה אחד הדברים שמכניסים latency בהשוואה לעבודה מול דירם, שדירם לא אכפת לו לעבוד מול הקשים, הקשים זה חלק מהממורי סיסטם. אז זה עניין שהוא גם כואב מבחינת ביצועים והוא גם כואב מבחינת שימוש. בסדר? צריך לוודא שמה שאנחנו רוצים שיהיה פרסיסטנטי יגיע לפרסיסטנט ממורי, ואנחנו צריכים לחשוב טוב טוב איך עושים דבר כזה. אם יש לכם באפר של קילובייט שאתם רוצים שהוא יהיה פרסיסטנט, אתם צריכים קודם כל להשתמש בפקודות ששופכות אותו קשליין אחרי קשליין לפרסיסטנט ממורי. זה דבר ראשון, ואתם לא יכולים להיות בטוחים שהמעבד לא עשה בעצמו פלאש מהקש למיין ממורי, סליחה, לפרסיסטנט ממורי, זאת אומרת, יכול להיות שיש לכם מצב לא קונסיסטנטי כזה, וזה מאוד מסבך את העניינים.
עוד בעיה אופיינית לפרסיסטנט ממורי זה שגם הבאגים הם פרסיסטנטים. אם יש לכם באג באיזה מבנה נתונים בעבודה מול דירם רגיל, אתם עושים ריסטארט לפרוסס, מתחילים מחדש והכל טוב. בפרסיסטנט ממורי אם אתם עושים ריסטארט, אתם חוזרים לאותה נקודה עם זיכרון שהוא קורפט והוא סטיקי, אי אפשר להיפטר ממנו. אז זה עוד אחת מהבעיות האופייניות שיש לפרסיסטנט ממורי. כן. טוב, אז למה שיהיה לנו אכפת מכל הדבר הזה? אז קודם כל, persistent memory מאפשר לנו ביצועים שאין לנו עם חומרה אחרת, ואנחנו בתור מפתחי C++ אוהבים ביצועים. זה מגרש די ריק. יש בערך עשור של מחקר אקדמי על persistent memory שהתבצע באוויר. לא היה את החומרה עד לפני שנתיים בערך, כשאינטל הוציאו אותה. אז מכיוון שרק עכשיו יש חומרה, אז גם רק עכשיו התעשייה מתחילה להיכנס לזה. יש מערכות שעובדות עם זה, משתמשות בזה בצורה מדהימה, לא המון, בסדר? ולכן אני אומר, יש פה הרבה הזדמנויות שעוד לא נוצלו. Persistent memory הוא כלי מעניין, עם זוויות משונות. הוא גם כמו main memory, הוא גם כמו דיסק, ואפשר לעשות איתו דברים יצירתיים. וזה זה משהו שבעיניי הוא מעניין. וזה כלי מאתגר כי יש לו, לא קל לתכנת אותו, ולא קל להשתמש בו נכון. ואני חושב שאתגרים טכנולוגיים זה דברים שמעניינים כל מי שמתכנת בשפה כמו C++. כן, כן, בדרך כלל אתה תעבוד גם עם זה וגם עם זה, יש כמה קונפיגורציות, אתה יכול לשים אותו אחד מעל השני, אתה יכול להשתמש בו רק כ-volatile memory בעצם, יש כל מיני אפשרויות. זהו, זה החלק שלי.